לא, תמור עליך, היא לא תראה, היא לא תראה. איפה היא? כל מה שאפשר תביאו. כל מה שאפשר תביאו. אבל זה יותר צעיר. מה אתה רוצה ממני? אני מסמד. אתה יותר צעיר. אסור לך לעשות את זה. אל תריבי, גידלתי יד בשבילך. אתה בכלל צעיר. יש צעיר, מה זה בכלל לוקח? אז לפחות תביא את המצלמה שלי ותצלם, מה אתה דפוק? אל תדאגי, יהיו תמונות. היא לא מבינה שגידלתי יד בשבילה, היא לא קולטת את זה. רגע, לא אמרנו, אתם מבינים שיש חוקים, הם יותר צעירים ממני, מה הם עושים? גל לא יותר צעיר ממך? לא, גל, אתה הורג אותי. תקשיבי, או שתעזרי להם, או שתעלי מרצון, או שתפלי על הגב. או שתעלי מרצון, או שתפלי על הגב. יש מקום לעוד שם למעלה? יש מקום לעוד. זה לא הגיוני, אתם צעירים, יש חוקים ונשמע. אתם צעירים, אני הגעתי לצעיר, אנחנו חוצפנית. אתה צעיר. אני באה, אגי, לך יש זכות אפילו לחייך? צעיר! גם הייתי עושה 4 שנים, הייתי משתחררת לפניך! כי אנחנו נשתחרר לך עוד שנה ומשהו בצבא, לא עוד שנה. כן, 3 שנים לך. עדיין לא נשתחרר יותר משנה. גל! יאללה, למעלה. בואי. רגע.